כשהאחים של יוסף התכוננו לחזור הביתה ליעקב אביהם, לבשר אותו שיוסף חי, יוסף הצדיק אומר להם, תיזהרו, אל תרגזו בדרך, תיזהרו שלא תכעסו בדרך חזרה. רש"י על המקום מביא כמה פירושים. חכמים נותנים רעיון חזק מאוד על הדיבור הזה, על הצוואה הזו שציווה יוסף לאחים שלו. מה כוונת יוסף? ידוע בחיים שכולנו מתמודדים, כולנו משתדלים להגיע למטרות ולהצליח, אבל קורה לכל אחד שיש עליות וירידות, לפעמים מצליחים ולפעמים לא מצליחים, לא נאמר נכשלים חס ושלום. הבעיה שלפעמים בן אדם יש לו תקווה באיזה משהו, ובסוף הוא רואה שלא הגיע למטרה, או חס ושלום נכשל, זה יכול לשבור אותו לגמרי, והוא לא יכול להתקדם. תמיד ירגיש בעצמו שהוא לא מוכשר, הוא לא יכול להגיע, ואז קשה לו להתמודד ולהתקדם. אצלנו, בסיפור של יוסף והאחים שלו, האחים ברגע שיוסף התוודע עליהם ואמר להם, אני יוסף אחיכם. כולם נוכחו לדעת שעשו טעות גדולה על כל מה שעשו לו. נכון שיש שמחה שיוסף בחיים, אבל מצד שני, כל אחד יש לו כמו, או שאומרים, נקיפת מצפון על מה שעשו. יוסף פחד שברגע שהאחים יצאו מאצלו ובדרך תתחיל מריבה ביניהם, א', יכול להיות שכל אחד מאשים את השני, אבל גם אפילו שלא מאשימים. כולם יודעים שהיו באותה כוונה, ואם יתחילו כל אחד להאשים את עצמו, ויגיעו למצב לא עלינו ועליכם של דיכאון, של ייאוש, יגידו, מה? אנחנו הבנים של יעקב הגענו למצב כזה, ככה עשינו לאחינו, אנחנו לא שווים כלום. ואז באותו זמן חס ושלום, כל השמחה הזו יכולה להפך לתוגה. למה? אם בכלל לא יהיה להם אפילו כוח להגיע לאביהם, כי הם מפחדים מה יגידו לו. יוסף אומר להם, תשמעו, מה שקרה קרה, תלמדו לקח ממה שקרה, שלא לחזור על זה, אבל עכשיו צריכים להתקדם הלאה. עכשיו ברוך השם, כל המשפחה ביחד צריכים לבשר לאבינו יעקב ונתאגד חזרה. זה המסר של יוסף הצדיק.